מאה אחוז שיש אפליה בין יהודים לערבים בהרבה דברים. קודם כל, אם הסתכלת על הסרטון של הבן אדם הזה, חייר א-דין חמדאן, שנפטר, זכרונו לברכה, רצחו אותו בדם קר. דווקא במקרה הספציפי שאנחנו מדברים עליו, הוא מקרה של חייר א-דין חמדאן, לא היו צריכים להרוג אותו, היו צריכים לדבר איתו, הוא ברח גם מהם רוב האנשים בכל העולם. הסתכלו על הסרטון. ואמרו, לא צריך להיות בדבר כזה מהמשטרה, צריך אם ניתן לו גז בעיניים, אם לא, אז הוא רוצה לברוח ועשה משהו, אז נותנים לו כדור ברגל, אבל לא לרצוח אותו ומתכוונים לרצוח אותו. לכן אני רואה את האפליה, וכל המדינה, אפילו היהודים, רואים את האפליה בין יהודי לערבי, ואין לנו דבר נגד היהודים אנחנו יש לנו דבר אחד נגד הממשל של, שעושה את האפליות האלה. אני בטוח שאתה, אין לך אפליות. אתה מסתכל על עצמי או עליי, על האחרים כבן אדם. וזה צריך להיות ככה. אבל אם אתה תהיה בממשל, יש לך בעיה. היה הוא בממשל בבן נתניהו, לכן הוא רוצה לראות לה, euh, חב... לאנשי ישראל והקולות שהוא רוצה לעשות, להביא קולות יותר למפלגה שלו. לכן הוא רוצה לראות ליהודים שאני יהודי, אוהב את כל היהודים ושונא את האחרים. אז לכן הוא מקבל קולות יותר מהמגזר היהודי. מי שמסתכל ורוצה את האפליה צריך להגיד שהוא חלש. מתי אנחנו פונים לאפליה? פונים לאפליה שאני בצורה לפניך אני חלש, אני מוסלמי, אתה יהודי, אתה נולדת ככה ואני נולדתי ככה, אבל כשאני אהיה חלש בפניך אז אני אגוד, אגיד יהודי רוצה להרוג אותי, בדרך כלל אני חי ונהנה לחיות במדינת ישראל וכל האנשים, יהודים ערבים לא אכפת לי, אבל הממשל זה לא צריך להיות ככה, צריך להיות באופן אובייקטיבי כזה שהוא יאהב גם את הערבים ואת היהודים ביחד.